סופגניה, סופגניה אחת, שתי סופגניות, שלוש סופגניות, כל יום סופגניה. אוכלים סופגניות בשמן בגלל נס פח השמן שהספיק לשמונה ימים, זאת הסיבה שאוכלים שמונה ימים סופגניות. לא רק מסופגניות אוכלים בחנוכה, אוכלים גם לביבות גבינה, לביבות תפוחי אדמה, הרבה דברים מטוגנים. הסופגניה שאת אוכלת היום התחילה אתמול בערב עם בצק, שלשים אותו, בצק שמרים, קורצים אותו בצורה של 50 גרם, 40 גרם, תלוי כמה את רוצה שהסופגניה תהיה גדולה. בבוקר באים, מטפיחים אותם עוד קצת, ואז הן מוכנות לשמן. יש כל כך הרבה סופגניות, אבל הסופגניה הקלאסית עם הריבה תות, קונפיטורה תות, היא הכי הכי טעימה, כולם אוהבים את זה. יש את הווניל, יש את השוקולד, יש את הריבת חלב, יש בטעם פיסטוק, מלא מלא טעם. חג חנוכה שמח ותודה על הברכות שכולכם מברכים אותנו מארצות הברית ומכל מקום שאתם פותחים את הלב ואת היד ונותנים לנו פה ותומכים במאמינים בארץ. תודה רבה.